גלאזר, שמוע את טוב, אדלי במקום, סוף סוף בעיטה לשער. תמיר גלאזר, חמו, יופי של מסירה עכשיו. הנה מרמנטיני, זו ההזדמנות של הפועל חדרה, מרמנטיני בועט לידיים של אדלי. הנה ההזדמנות עכשיו, זה הראשון של מרמנטיני! איזה מסע יש להפועל ירושלים, זאת תהיה קרן. נוביל עמד שם במקום הלא נכון. יופי של מסירה לאגבדיש, זה יכול להיות הראשון של הפועל ירושלים, אבל לבקוביץ' מקדים את הוואקה. הנה ההזדמנות עכשיו, אגדה! הכדור הזה לחוץ, אבל הוא יקבל כאן קרן. חדידה, מכניס כדור טוב! אוי, איזו החמצה של וויליאם אגדה, השנייה שלו, בתוך שבע דקות. גוזלן. מרמנטיני. הנה גוזלן, הוא חייב לכבוש מכאן, ואדלי מציל בצורה נהדרת. הכדור הזה, שוב עם אדלי לקרן! וואו! גוזלן פעם שנייה! אגדה עושה את התנועה לעומק והכדור הזה הולך אליו. אגדה יכול להסתדר, הוא מהיר יותר מזלקה, והוא בועט טוב, אבל גם רובי לבקוביץ' מגיב טוב. צריך לעלות הזדמנות. ועכשיו זלקה שבועט. הנה הביתה שמפספסת את המסגרת. אברמוב. הוואקה. מצוין עכשיו לאגדה. אגדה בועט, עובר! אגדה כובש! לא נבדל. אבל יש דגל לנבדל. זה מאוד גבולי. זה מאוד גבולי. אגדה בנבדל. אלוש מרחיק. הנה הביתה של הספה. שוב הצהרה של אדלי. פועל חדרה והפועל ירושלים נפרדות ללא הכרעה בחלוקת נקודות.